מה שאנחנו עושים היום זה יצקים את הפיר מבטון, את הפיר של המעלית, והנה התהליך. הנה החבר'ה יוצקים בטון. בחוץ יש לנו את המשאבת בטון ואת המערבל. זה לא באמת משאבה, זה מדחיפה, זה דוחף את הבטון לצנרת, זה עושה הרבה רעש וזה רץ בצינור שעובר פה למטה, ובעצם What? No, he didn't give it to me. Not to me. ככה הם ימשיכו עד שסיימו את הכל מסביב לכל הפיר.